תקשיבו, מה כבר יכול להיות? במקרה הכי גרוע, שחינו יום אחד בים של אילת. היינו אלמוג, פגשנו את צ'יטה מימון, וחזרנו מושפלים. די, רחלי, זה רעיון אידיוטי. אתה סתם שלילי. מהבוקר כוס ריקה עד התחתית אתה. זאת אגם? תגיד, אתה כל בכלל שהעולם שלנו קורס, ואותך כל מה שמעניין זאת הברבי שלך? תביא לי את זה עכשיו, תביא לי את הטלפון כבר, נו! נתקע. כשתענים. אגם, חיפשת אותי? אני פשוט רציתי להגיד לך שאני שונאת לריב איתך. שיו, אני חצי כוס ריקה מהבוקר בגלל מה שקרה אתמול. מה זה אומר? אין מצב שאנחנו נותנים למה שקרה להפריד בינינו. אני אבוא אליך עכשיו ואנחנו נדבר. לא, זה אפשר להאמין. מה, עכשיו? אישה. אני רוצה שתפסיד בגללי את היום הראשון של הלימודים. יותר חשוב לי לא להפסיד אותך. טוב, אז 5 דקות אני אצלך, אוקיי? תחכי. ביי, יהודי.